ערב טוב. משפחת שלום רוזנפלד, אילנה, תמי, פרופסור לוויתן, רקטור האוניברסיטה, זוכי הפרס, אמנון אברמוביץ', מר לבני, חברי ועדת הפרס הנכבדים וכל האורחים שהגיעו הערב, התכנסנו בערב זה לטקס הענקת פרס מצוינות בעיתונות על שם שלום רוזנפלד, מבחירי העיתונאים בישראל, עורך עיתון ופובליציסט, חתן פרס ישראל ופרס סוקולוב לעיתונות, מקדש היצירה ביידיש, שהקים באוניברסיטת תל אביב את המכון לחקר העיתונות והתקשורת היהודית, ואת התוכנית ללימודי עיתונאות שהוא עמד בראשה. תודות למשפחת שלום רוזנפלד על היוזמה לתת את הפרס מצוינות בעיתונות על שם שלום רוזנפלד, וברכות לזוכי הפרס. תודות לחברי ועדת הפרס, שאנחנו ניתן להם את ההוקרה בהמשך. ותודות לסיגל תלמור, מנהלת הפרויקטים של מכון חיים הרצוג לתקשורת, חברה ופוליטיקה, על ארגון הערב כולו. אני מתכבדת להזמין את פרופסור לוויתן, רקטור אוניברסיטת תל אביב. תודה, ערב טוב. ראשית אני מתנצל על הלבוש שלי, יש לי עוד שלושה טקסים הערב, אני מייצג את האוניברסיטה, אז זה לא הלבוש הרגיל שלי. ערב טוב. אני שמח לברך בפתיחת טקס הענקת הפרס למצוינות ומקצוענות בעיתונות הישראלית על שם שלום רוזנפלד. כפי שכולכם יודעים, מר שלום רוזנפלד היה מבחירי העיתונאים בישראל ועורך מעריב במשך שנים ארוכות. אך הוא היה גם מייסד של המכון לחקר העיתונות והתקשורת היהודית באוניברסיטת תל אביב וראש התוכנית ללימודי עיתונאות באוניברסיטה. זו השנה השנייה שמכון הרצוג לתקשורת חברה ופוליטיקה בשיתוף עם משפחת רוזנפלד מעניקים את הפרס. היה לי הכבוד לברך בטקס הראשון בשנה שעברה בו הוענק הפרס למר סבר פלוצקר, וראיתי אותו, את סבר... הוא פה. טוב, ואני שמח שהשנה מוענק הפרס למר אמנון אברמוביץ'. מכון חיים הרצוג עוסק בחקר התקשורת, ובחודשים האחרונים הוא קיים שני ימי עיון בנושאים של הסיקור התקשורתי של הקונפליקט המזרח-תיכוני, כפי שהוא משתקף בחדשות בארץ ובעולם. המכון מקיים גם סקרים לבדיקת מידת האמון של הציבור לתקשורת, וכאן הוסיף כי בכל נושא בו ידעתי את העובדות, נדהמתי מהאי-דיוקים בתקשורת. על מר אברמוביץ' לא אומר הרבה, כי נשמע את נימוקי ועדת הפרס, אך בנימה אישית, כשאיני עסוק עם הנכדים, אני רואה את חדשות ערוץ 2 בליל שבת. אני אוהב לשמוע את אמנון אברמוביץ' על שפתו העשירה והמחודדת, אפילו כאשר איני מסכים עם מילה מדבריו לפעמים. אז אני מתנצל, כאמור, שלא אשאר כאן, כיוון שאני צריך ללכת לאירוע נוסף שמתחיל ב-6, ברכותיי לקבלת הפרס. שלום רוזנפלד נולד בפולין ב-1914. הוא החל שם את פעילותו הציבורית בתנועת ביתר. הוא עלה ארצה בגיל 20 והחל בעבודתו העיתונאית. רוזנפלד היה אחראי לשידורי החדשות בתחנה המחתרתית של האצ"ל, קול ציון הלוחמת. הוא נאסר פעמים אחדות על ידי השלטון הבריטי. ב-1938 הוא מונה למפקד פלוגת ביתר בראש פינה. רוזנפלד היה חבר מערכות העיתונים הרוויזיוניסטיים, הירדן והמשקיף. אחר כך הוא עבר לידיעות אחרונות. מאמריו היו מתפרסמים בקביעות ביידיש גם בעיתונים פורוורץ הניו יורקי ומומנט הוורשאי. ב-1948 הוא נמנה עם קבוצת העיתונאים שבראשות עזריאל קרליבך, פרשה מידיעות אחרונות והקימה את מעריב. עיתון שהפך תוך זמן קצר לנפוץ ביותר בישראל ולאמצעי התקשורת הבולט במדינה בשנות ה-50 וה-60.
כראש המערכת בירושלים, טבע רוזנפלד מערכת קשרים עם אישים בכירים, שהניבה לעיתון ידיעות בלעדיות רבות. ישיבתך בירושלים יצרה גם קשרים עם משפחת בן גוריון, או בעצם פולה בן גוריון. היו לך יחסים קרובים כן. מאוד. כן, כן, הייתי מאוד מקורב. זה עזר לך לכמה סקופים. בעצם זה היה אחד הסקופים הגדולים, אבל זה לא הייתה יוזמה שלי, זה באמת הייתה יוזמה של פולה, או של איזו ידידה משותפת שלי ושל פולה. היא סיפרה לי את הסיפור שבן גוריון עומד לצאת לשדה בוקר, אז גם היה הריב הראשון הגדול שלי עם קרלבך, כי התנאי שלה היה שאני רק אמסור את העובדה שהוא יוצא לחופשה, ולא אמסור לאן הוא הולך, זה היה מטעמי ביטחון. וכשסיפרתי לקרלבך, שיש לי סיפור כזה וירדתי ישר לתל אביב כדי למסור לו כך, הוא רצה לתת את כל הסיפור לתת. אם השם שדה בוקר, אמרתי, אם יופיע השם שדה בוקר, אני מתפטר. רוזנפלד כיהן במעריב כעורך חדשות, כתב פרלמנטרי, ראש מערכת העיתון בירושלים וסגן עורך. בין השאר, הוא סיקר את משפטו של דוקטור ישראל קסטנר בשנות ה-50, בעקבותיו הוציא את ספרו תיק פלילי 124. הפעם הראשונה אנחנו הועמדנו באיזשהו עימות עם העובדות שרק שמענו עליהן פה ושם, אבל את כל אימתם, את העובדה שבמשך חודש אחד השמידו באירופה יותר יהודים משגאלה הציונות במשך 50 שנה, את העובדה הזו אנחנו לא ידענו. זה בפעם הראשונה נתגלה לנו שהצצנו לתוך התחום הזו. בתקופה זו היה חבר בצוות הקבוע של תוכנית ההומור והסאטירה המיתולוגית שלושה בסירה אחת. במהלך התוכנית התחילו להישמע קולות שונים בציבור, ציבורים שונים נגדה. היו נעלבים, זאת. היו נעלבים. הנעלבים הראשונים לפי הסדר, נדמה לי, היו עובדי ציבור ועובדי מדינה, אשר נעלבו מבדיחה שקראה להם 8:03. אנשים שבאים ב-8, עושים 0 והולכים בשעה 3. היו מכתבים בעיתון, איך אפשר לקחת ציבור, עמל ויגע ולהציג אותו כעושי 0. אחר כך נפגעו עובדי אגד, כי היו בדיחות על התחבורה ועל הנהגים ועל הנוסעים, הרי אנחנו נוסעים בדרכים, במקומות מסוכנים, איך אפשר בכלל לצחוק מאיתנו? רוזנפלד התפרסם בסגנון כתיבתו השנון והמושחז. את כתביו אסף בשלושה ספרים, זווית חדה, פרטי בהחלט ואצלנו. ב-1974 מונה רוזנפלד לעורך מעריב. הוא שימש בתפקיד עד 1980. הוא נלווה למנחם בגין בכמה מנסותיו למצרים ולארצות הברית, שהובילו להסכם השלום הראשון עם מדינה ערבית. ישבתי, רשמתי שלום. אפשר אולי פה לראות את החתימות של... כן, קרטר, בגין וסאדאת, המסיבה שהייתה בערב הייתה כבר הרבה יותר נינוחה והרבה יותר מעניינת. והיא מסיבה שנערכה כמה שבועות לאחר מכן בארמון קובה בקהיר, הייתה בהרבה יותר מרגשת והרבה יותר מבחינת חוויה. אני חושב שם בפעם הראשונה הרגשנו את השלום הרבה יותר מאשר בטקס החתימה. אהבתו הגדולה הייתה שפת היידיש ושירתה. הוא היה פעיל בקליטת משוררים וסופרים ובקידום יוצרים. ב-1967 הוא ייסד את פרס איציק מנגר ליצירה ספרותית ביידיש, והוביל כל שנה את מעמד חלוקת הפרס. אחרי שפרש ממעריב, הקים רוזנפלד את התוכנית ללימודי עיתונאות באוניברסיטת תל אביב, וכן את המכון הראשון בסוגו בעולם לחקר העיתונות היהודית, אשר בראשו עמד במשך שנים רבות. ב-1975 הוא זכה בפרס סוקולוב, וב-1985 זכה בפרס ישראל לעיתונות.
כמו כן היה אזרח כבוד של העיר תל אביב וקיבל תואר דוקטור של כבוד ממכון ויצמן על תרומתו לתקשורת בישראל. אני מתכבדת להזמין את מר יצחק לבני לומר מספר דברים על שלום רוזנפלד, אבל אני אגיד כמה דברים קצרות על מר לבני. קשה לחשוב על מה הייתה התקשורת בישראל היום ללא תרומתו של מר לבני. הוא מזוהה עם פיתוח בית היוצר בו התחילו רבים בעיתונות הישראלית ועם המלחמה על עצמאות השידור הציבורי ואיכותו. בשנות ה-60 ערך לבני את עיתון במחנה, ובראשית שנות ה-70 הוא היה מפקד גלי צהל, והפך את תחנת הרדיו גלי צהל למה שהיא כיום. התחנה עברה ממתכונת של 4 שעות שידור למתכונת של 24 שעות. הוא שימש כמנכ״ל רשות השידור בתקופה בה ניתן היה לכנות אותה מדורת השבט, וכאשר 70% משידוריה היו תוכן ישראלי, בתקופתו שודרו תוכניות כמו ניקוי ראש ועמוד האש. מר לבני כיהן כיושב ראש הוועדה הראשונה של הרפורמה ברשות השידור, ועדת לבני. כמו כן הוא היה יושב ראש צוות ההיגוי של ערוץ 2, ונבחר בנובמבר 2004 ליושב ראש הדירקטוריון של חברת החדשות של ערוץ 2. בתפקיד זה הוא הגיע לכותרות בעצמו, כאשר במאי 2007 הודח מדירקטוריון חברת החדשות, זאת לאחר שהביע התנגדות למינוי רפי גינת למנכ״ל חברת החדשות. מר לבני יצא להגן על האינטרס הציבורי כנגד מצב בו בעלי ההון לבדה מחליטים מי ימונה למנכ״ל. פעולתו צלחה והמינוי נעצר. והיועץ המשפטי לממשלה אף הודיע כי הדחתו לגדה בפגמים מהותיים. בנוסף, יצחק לבני מילא תפקידים ציבוריים רבים כגון יושב ראש ועדת שופטים של פרס ספיר לספרות 2005, כמו כן היה יושב ראש המדור לספרות של המועצה הציבורית לתרבות ולאמנות, ועדת הספרות של קרן תל אביב לתרבות, הוא יושב ראש המכון לתרגום ספרות עברית ומנחה את התוכנית בין שישי לשבת ברשת ב'. מר לבני. גם עורכים ראשיים ומנכ״לים מתברר זקוקים לפעמים לככה סמכות, להרגשה שיש סמכות מעליהם, אבל כאילו בארגון אין למי לשאת עיניים, כמו שעשית עיניים לצדדים, תמיד יש חבר'ה שיותר חכמים ממך גם כשהם כפופים לך, אבל לא מעליך. ואני במקרה או לא במקרה הייתי מנכ״ל רשות השידור ממש במקביל לזמן שבו שלום רוזנפלד היה עורך מעריב. הוא היה עורך מעריב מ-74 עד 80, ואני הייתי מנכ״ל רשות השידור מ-74 עד 79, שנה אחת פחות ממנו. וזה יצא מקביל, הצענו להיפגש בעיות האורחים, אבל הכרתי אותו הרבה שנים קודם, והרגשתי צורך פעם לראות אותו. לקבל איזו תחושת סמכות, לא כיוון שאני צריך להתייעץ, לא ממש התייעצתי איתו, אני לא חושב שהתייעצתי איתו, אית פעם שאלתי אותו איזו שאלה קונקרטית, אבל הייתי צריך לעמוד על ידו ולהרגיש דרך החוכמה שלו, ודרך העומק המקצועי שלו, בעיקר דרך התחושה הברורה של גרעין מוסרי קשה, יציב לגמרי, את אותה תחושת ערך שכאשר אתה פוגש אדם כזה עוברת גם אליך עצמך, וכשיש לך תחושת ערך אתה נרגע, ומבחינה, וזאת הצורה שבה סמכות עוברת, שאתה מקבל תחושת ערך שבסביבה המיידית של הפרטאץ' והפרגמטיות והפרקטיות המוגזמים ובמלחמות הכוח לא תמיד מרגישים אותה. וזה לא היה פשוט הדבר הזה, זה לא היה מובן מאליו שדווקא שלום, למרות ההקבלה בזמן, הוא זה שייתן לי את תחושת הסמכות הזאת. היה מרחק דורי שלא היה מרחק רק בזמן. באותו זמן כל האורחים של העיתונות הכתובה, ולא רק שלום,
לא היו ילידי הארץ. כלומר, היה אורי אבנרי בעולם הזה, אני מדבר על העיתונות הכתובה של העיתונים היומיים. לעומת זאת, בתקשורת האלקטרונית, כבר בעצם כל המנהלים היו פחות או יותר צברים, אולי בגלל זה שחלק מהם היו קריינים לשעבר, ועם מבטא של חינוך בפולניה עד גיל 20 היה קשה להיות קריין, אולי בגלל סוג המדיום. העובדה היא שהיה איזה מרחק דורי שנמשך עוד כמה שנים טובות בין עורכי העיתונות הכתובה, ושלום היה הבכיר שבהם, עדיין אז, למרות שידיעות אחרונות כבר התחיל לבצבץ ולהגיע למעמד שהוא הגיע במשך השנים, והיה גם, במרחק הזה היה, הרי פער הדורות הזה בין צברים לדור הקודם לא היה רק פער של 25 שנה בגיל, אלא גם פער במקום, חניכים של ארצות אחרות, עברית אחרת, בסופו של דבר גם מנטליות כתיבה אחרת. שלום, שאומנם לגמרי היה מקובל על ההומור הצברי במסגרת שלושה בסירה, ובהחלט הסתדר על יד בן אמוץ בלי שום בעיות, בכל זאת כתב עם שלוש נקודות, כלומר הוא הדגיש את הדגיש שזה משפט הומוריסטי, ובלי שלוש נקודות לא נדע, ופיזר את האותיות של הפואנטה כדי שזה יודגש, והיו הרבה משחקי מילים, וזה לא היה ממש סוג הטעם שהתחיל להתפתח אצלנו, שלא שאב מהפיליטונים של מרכז אירופה ושל הרצל ושל קרליבך, אם אתם רוצים, ושל הונגריה ושל מקומות רבים אחרים, ושל עיתונות יידיש במידה רבה מאוד, אלא אנחנו כבר יותר בכל זאת הלכנו עם הלשון בלחי בענייני הומור, ואני יודע מה, רצינו יותר הומור של אבסורד ושל הומור יבש ככל האפשר וחסר דגשים, להפך הומור בפרצוף כפו. אצל שלום הפרצוף אולי היה כפו, אבל השלוש נקודות היו קיימות, וזה לכאורה יצר מרחק. גם אני יודע מה, גם הנימוסים של ההדר הביתרי שלו, האירופאיות שלו, שהיה לו ביתרון גדול עלינו, יצרו בכל זאת גם ריחוק. הרוויזיוניזם שלו, אנחנו רובנו היינו, אני יודע מה, שמאלה מהרוויזיוניסטים נניח, וגם גם התפיסה אולי אפילו של מה תפקיד העיתונות מול המדינה. שלום ודאי היה עורך אמיץ מאוד, עם כל ההיכרויות האלה שלו עם בן גוריון, עמד כנגדם וכתב מאמרי ביקורת באומץ עצום, על פני שנים ובדעת חופשית לגמרי. אבל הוא גם הרבה לצטט, ומוטקה נאור הזכיר את זה בהספד עליו, דברים שאמר קרליבך על זה שבסופו של דבר, קודם כל הציונות, ורק אחר כך האמת העיתונאית, גם קרליבך לא ממש את זה בסך הכל, אבל היה איזה, היו לי רגעים תחושות של איזה הבדל מנטלי. לנו לפחות היה נדמה שאנחנו מצליחים ליצור, לממש את העובדה שהאמת העיתונאית בסופו של דבר מועילה גם למדינה, שאנחנו כאילו גם מבצעים את זה. טוב, אני מקווה שגם משהו, אז כל זה כאילו ירחיק משלום. והנה, לא רק שזה לא ירחיק, אלא אפילו זה קרב, כי זה יצר אולי סוג של סוג הדיסטנס שמועיל לתחושת כבוד ותחושת ערך, כמו שאתם יודעים. אבל בעיקר כמובן אלה היו התכונות של שלום. היקף כזה של חוכמה אי אפשר לפגוש כמעט בשום מקום אחר, לא בדור הצברי ולא בדור הלא צברי. חוכמה שניחשה אנשים, ניחשה מצבים, הבינה לחלוטין את מה שמקיף אותנו, בלי שההבנה הזאת לרגע יצרה אינטריגה. מעניין. רק כשאתה מבין את המציאות, אתה גם משתמש בה. הוא הבין אותה יוצא מהכלל, קרן ממנו חום החוכמה של ההבנה, אבל הוא לא עשה, אבל הוא לא גנב סוסים, אי אפשר לגנוב סוסים איתו. וזה אולי היה הדבר הכי מושך אצלו, הידיעה שאתה בתוך כל שאר גנבי הסוסים, כשאתה פוגש אותו, מיד מוקרנת אליך התחושה של יציבות מוסרית,
של יציבות של עקרונות, של יציבות של ערכים, ושהדברים האלה הם לא מליצה, אלא איזו אמת פנימית, אפילו כשהיה העניין של המעבר ממעריב אז, זאת אומרת, מידיעות להקמת העיתון העצמאי של קרליבך ודיסנצ'יק וחבריהם, אפילו אז היו לו איסוסים, הוא התבטא, הוא אמר שצריך להגיד, להגיד למוזס, לא לעשות זה מאחורי גבו, הוא קיבל בסופו של דבר את דעת חבריו, אבל היה לו קושי, גם מעניין הזה, כי זה לא התאים באמת, לא להדר הביתרי כפי שהוא תפס אותו, ולא לה, ודאי לא לגרעין הזה הקשה שתיארתי. בנוסף לזה הוא היה איש מקצוע שמעטים כמו, הוא עבד בכל האלמנטים של העיתונות, הוא היה כתב, הוא היה כתב הכנסת, והוא היה פובליציסט וראש הסניף בירושלים, ועבר כל שלבי העריכה גם בעברית וגם בעיתונות יידיש, גם בארץ, גם היו שנים שהוא עשה את זה בחוץ לארץ, והתחושה של הידע העמוק שלו בעיתונות הייתה תחושה שעברה ויצרה את אותה סמכות, את אותה תחושת אוטוריטה שהייתה כל כך חשוב לי להרגיש, כמו שאמרתי לכם, לא כדי להעריך את, לא רק כדי להעריץ את שלום רוזנפלד, כדי להרגיש בעצמי תחושת ערך, את האפיות הזאת שעוברת דרך ההרגשה הטובה שאתה נמצא יד אדם שנותן לך דוגמה של ערך ולא דוגמה של חוסר ערך. היה בו גם הנימוסים האלה, הדר הרוויזיוניסטי הזה שאנחנו קצת צחקנו עליו, אפילו על הבגדים, טוב, הוא לא נשק נשיקות יד, אבל זה גם לא היה בדיוק פולני, אני מבין שזה, ז'בוטינסקי יותר קיבל את זה באיטליה, אם הבנתי נכון. אלטלנה זו מילה שנוצרה, שהוא הביא מאיטליה, ז'בוטינסקי. אבל הסגנון הזה לא היה בדיוק סגנון צברי, והוא מאוד משך איש אשר כמוני, במובן שהוא יצר התנהגות שיש בה קורקטיות, שאתה יודע איפה אתה עומד, שהיא עדינה, שיש בה תמיד נועם. וכך גם הרבה תכונות אחרות, שאני לא יכול כמובן את כולם למנות כאן, כגון נאמר, אפילו הרבנפיות שלו, הוא אמר תמיד שעיתונאי הוא מי שיודע מעט על הרבה, ואני אפילו התגאיתי בזה, שאני אפילו הייתי בוחן את עצמי, אם אני יכול להבין כמעט בכל תחום שמישהו מדבר איתי עליו, כי עורך ראשי צריך אחר כך לערוך או להתעסק עם דברים בתחומים מאוד מגוונים. כן, אבל שלום היה ספץ גדול לכל הדברים, באמת כאילו להבנה שטחית של בהרבה תחומים, אבל היו תחומים חשובים, מרכזיים, שבהם הוא היה מעמיק מהם כמוהו. למשל, העניין הזה של שירת יידיש שהוזכר כאן, זה לא היה רק איציק מנגר. שירת יידיש בכלל, השירה העברית, בדור של שלונסקי ואלתרמן, ככה קצת העלים העין ממשורים מהסוג של סוצקובר ומוישלי בלפרין, כל מיני משורים שאני עכשיו בקושי מנסה לזהות ביידיש ובתרגומים העבריים, אלה משורים יוצאים מגדר הרגיל, מהמודרניסטים ביותר שהיו לנו. ושלום ידע את זה לפני רבים אחרים, וזה היה חלק מהעומק שלו, בצד העומק התרבותי האירופי שלו, וכמובן היה עומק הזמן שלו, כלומר, מה, אנחנו היינו קצת כנעניים, אפילו באופן לא מודע, חיים בתוך החוויה הישראלית, היינו מין משה דיינים כאלה שקופצים על 2000 השנה האלה של הפוגרומים, שמאוד העיפו אותנו בתי הספר, ללימודים של היסטוריה היהודית, שעוד היו נפרדים מהיסטוריה הכללית, והיה מאוד נחמד לראות איך משה דיין קופץ ישר לחייו עם התנ"ך. קופצים על 2000 השנה האלה, יש שר ארכיאולוגיה, עומק הזמן הוא בארכיאולוגיה. ואחר כך מגיעים ישר לנהלל, ובאמצע שוכחים מה שאם היה קורה לנו אישית עם פסיכיאטר, שהיה שומע שאנחנו 50% או 40% מתולדותינו מנסים להשכיח וככה ולדלג עליהם, הייתה לו הרבה עבודה איתנו.
אבל משה דיין הרגיש מאוד בריא עם העניין הזה. מי שהיה בריא באמת היה שלום רוזנפלד. ואני הרגשתי את התחושה הזאת. זאת אומרת, זה הקרין אליי את הצורך הזה שהיה בי, ולא ידעתי איך להפיק אותו מתוכי, דרך ההימצאות שלו בתוך ציר זמן, ובתוך אפיות של זמן, שהיא רצופה לגמרי, ושאלפיים השנה שבין התנ״ך לבין היישוב והאצל וכל הדברים האלה, הם בעלי אותו מעמד, ויש להם אותו משקל ואותו ערך, והם מתבטאים בחיים שלנו גם היום, כיוון כי אדם הרי הוא כל הזמן שלו, וההבדל המנטלי בין דיין, נניח, לבין שלום רוזנפלד, ובגין היה גם ההבדל הזה, במידה רבה מאוד, במודע או לא במודע. וגם הרגשתי אצלו את המתינות, הוא היה רוויזיוניסט, אבל רוויזיוניסט די מפאיניקי בסך הכל, וגם זה היה נעים לנו, אני מניח. ואחר כך, כשהוא גמר עם העריב וימים ולייסד את לימודי, קודם את השנה הזאת, את התוכנית של לימודי עיתונות שעמד בראשה פה באוניברסיטה הזאת, ואחר כך לימודי התעודה, ואחר כך הדבר החשוב הזה מאוד שהוא הקדיש לו כל כך הרבה זמן של המכון לחקר העיתונות, זה גם עיתונות יידיש וגם הרבה מאוד עיתונות יידיש וגם עיתונות עברית ובארץ, עם רבבות פריטים שבארץ עד היום אין כמעט שום התייחסות אליהם. את מי מעניין בין העיתונאים שיושבים, גם העיתונות ביידיש באמת מעניין אותנו, חייב לעניין אותנו, זה בוודאי העברית, כיוון שיש עוד אוצרות שלא יאומנו. ואלה דברים, מי שחושב ששוב לא צריך לקפוץ על אלפיים השנה, ושזה מופרע לקפוץ על, באופן מודע על חלקים כאלה גדולים מחייך, הציבוריים, הלאומיים, אבל כמו שזה מופרע בחיים האישיים, שלום מילא לנו בחומרים את הגאפ הזה, במכון הזה, בצורה, בעת חשיבות יוצאת מן הכלל, וכמובן כתב העת גשר, קשר, סליחה. בסך הכל הרי מה העיתונות היא דבר חולף, אנחנו כולנו רוצים קצת נצח, אני יודע, ברדיו, בטלוויזיה, בעיתונות, בקושי יוצאים אחר כך, מנסים להוציא כאילו ספר, הספר הוא לא רלוונטי, אפילו קרליבך, בסוף, הגאון הגדול הזה, בסוף, מה כאילו לא היה רלוונטי, הוציאו את הודו כמובן, והודו כן, אבל כאילו כל זה חולף לחלוטין, יש משהו מכאיב מאוד ומצער, כי זה לא צריך לחלוף לחלוטין. כלומר, זה יכול, אפשר ללכת על נצח, כמו שפעם אמר לי, פעם ישבתי עם דינדוש ונתן זך, כשהייתי בן 18, אז הוא אמר, טוב, זך יהיה לו נצח, כי הוא משורר ענק, ואני שאני חכם לא פחות ממנו, לא יישאר ממני כלום. אחר כך הוא אמר, אולי יישאר, כי התרבות היא נצחית, אני אהיה חלק מהתרבות, מעגל התרבות, אני אעבוד באוניברסיטה, אני אכתוב מחקרים, אני אהיה חלק של מעגל התרבות שהוא נצחי, כי הוא מעגל, כידוע מעגל הוא דבר אינסופי. ואז אנחנו יכולים להתנחם בעניין הזה, שלום יכול היה להתנחם בזה. זה לא מספיק מנחם. אז שלום פרסם ספרים. בסך הכל אני חושב שאם היום היו בוחרים, מתוך הדברים ששלום כתב, דברים לפי טעם זמננו, על ידי עורך שמבין את מה שהיום רלוונטי, אפשר להוציא ספרים שיש להם משמעות לגמרי חמה וחיה גם היום. חבל שלא עושים את זה, לא עם קרליבך, לא עם דיסנצ'יק ולא עם שלום רוזנפלד. צריך שיעשו את זה. לא, בכל זאת, לתפוס קצת את הנצח בזנב, וגם זה הוא חלק מתחושת הערך הזאת שדיברתי עליה, ששלום כבר לא יכול לספק לי, אבל הזכירה שלו ממשיכה בפירוש לספק לי עד היום. תודה רבה. אני אעבור עכשיו לאנגלית. It's with great pleasure that I introduce Mr. Jim O'Shea, our distinguished guest lecturer tonight, in an evening dedicated to excellence in journalism in the memory of Shalom Rosenfeld. I'll give a short background of our guest. Jim O'Shea grew up in St. Louis, Missouri. He holds an undergraduate degree in English and philosophy, and a master's degree in journalism, both from the University of Missouri.
He began his journalism career in 1968 as a U.S. Army correspondent where he covered U.S. troops stationed in the demilitarized zone between North and South Korea. He joined the Chicago Tribune in 1979 from Des Moines Register, where he had been a reporter, editor, and a Washington, D.C. correspondent. Once in Chicago, he worked on various investigative projects for the Tribune's financial news desk. He moved to the Tribune's Washington Bureau in 1982, where he covered both national budget policy and national security. 2 years later, he was named national security correspondent covering the Pentagon. In 1988, he became the newspaper's senior economic correspondent. He helped the Chicago Tribune develop the Red Eye, originally a weekday newspaper distributed free in the Chicago area, designed to attract a new generation of readers, and is now available online. In Israel, we're having currently a dispute about a free newspaper being distributed. From 1995 to early 2001, he was deputy managing editor for foreign and national news and supervised the Tribune's news division, and from 2001 served as its managing editor. Under his leadership, the Tribune News staff received 6 Pulitzer Prizes. From 2006 to 2008, he was editor and executive vice president of the Los Angeles Times, the United States' largest metropolitan daily. He helped convert the Times into an interactive news organization, revived its Sunday magazine, and reversed the daily paper's circulation decline. He found himself in the news as well, as a previous speaker did, when he steadfastly stood against newsroom cuts and consequently left the Times. He's received numerous awards, include Sigma Delta Chi Distinguished Service Award for Washington Correspondents, which he received twice, the Peter Lizagor Award, which he also received twice. His other awards include Associate Press Managing Editor's Public Service Award, National Education Writers Award for his coverage of the collapse of Chicago's school finance system, Chicago Tribune's Jones Award in 1989 for in-depth coverage of the saving and loans crisis, honorable mention and award by the White House Correspondents Association. He's the author of 2 books, The Daisy Chain, about saving and loans crisis of the 19 and a dangerous company, and examination of the role that, of management consultants play in corporate decision making, a book he co-authored with Chicago Tribune staffer Charles Madigan. He serves on the board of Creative Loafing, an alternative newspaper chain with publications in 6 U.S. cities. Last year, he was a fellow at the Harvard University Kennedy School of Government at the Center on Press, Politics, and the Public, where he examined conflicts between editors and owners of newspapers and began working on his 3rd book, The Decline of the Newspaper Industry. Today, he's the editor and chief executive officer of the Chicago News Cooperative, which he also founded. As noted by Tami Guy, the daughter of Shalom Wozenfeld, in whose honor we are here today, this lecture is very fitting, because also Shalom Wozenfeld at the time joined a news cooperative. Mr. O'Shea will tell us more about this new journalism venture, and his talk today is titled Bridging the Gap, A Journalist's Journey Between the Past and Future of News. Well, thank you so much for inviting me to Israel and to Tel Aviv University to an awards ceremony named for such an esteemed journalist as Shalom Rosenfeld. I'm honored to be mentioned in the same sentence as Mr. Rosenfeld, and whose insightful writings and reporting earned him your country's highest journalism honors. To stand in his shadow is a humbling experience. Like Shalom Rosenfeld, I'm a journalist. So I'm not going to give you a lecture today. I do not have a big ponderous PowerPoint or anything like that. I'm going to do what a journalist does, and I'm going to tell you a story. It's a story that took me from the safe harbors of the newspaper industry into this kind of wild and woolly new frontier of journalism that we see today. And it's a tale, by the way, for those of you who are steeped in the history of Ma'ariv, that might have a familiar ring. My story and what really happened started about 2 years ago, just a little over 2 years ago, and I was sitting on my front porch looking out at the Pacific Ocean on one of those beautiful, bright, sunny California days, much like it is today and much like the beach here in Tel Aviv. It was a very special moment for me because my employer at the time,
the Tribune Company, which is a large newspaper company that owned the Los Angeles Times and the Chicago Tribune and several other newspapers, had just given me one of those splendid opportunities to spend some more time with my family. The publisher of the Los Angeles Times had fired me after 16 months of being editor because I refused to, I opposed financial policies that I felt were not in the best interest of the newspaper, its journalist, or its future as a news organization. And for the first time since I'd gotten a job as a kid peddling peanuts in a ballpark in St. Louis, I didn't have anywhere to go that day. I didn't have a job. The news of my dismissal spread rather quickly because I had had a pretty high profile at the LA Times, and I also made some remarks to my staff at the end telling them why I was really fired. And my publisher at the time said he really didn't fire me. He said he just decided that somebody else was going to take my job. And I said, well, you know, I'd never been fired, but when somebody takes you to lunch and they tell you that they're going to take you out of the job and put somebody else in it, I think that's qualifies. So, friends started calling me and said, you got to write a book about this. This is a really interesting story. And, you know, the idea really didn't appeal to me. I wanted to move on. I just wanted to put the whole experience behind me, do something else, perhaps something that's not even in journalism. And one colleague said, oh, come on. You know, you're sitting out on the beach. You're not doing anything else. Just write a book proposal. It'll make you feel better. You'll feel great. And you don't have to write the book. Just decide that later, but write the proposal. It was late January, and I was not about to head back to Chicago. And if any of you have ever been to Chicago in January, you'll know what I'm talking about. So I started writing a book proposal to tell the story of this ill-fated corporate merger, the Tribune Times Mirror deal, where two great newspapers were literally destroyed. And I had played a key role in both of them. I was managing editor of the Chicago Tribune and editor of the LA Times. And the more I started trying to figure out, okay, what would I write about, the more I realized that I really didn't know how it had all happened. And, you know, even though I was right there and I had a front row seat to the whole thing, and I thought, if we don't know how this happened, how in the hell are we ever going to get out of this mess? So, you know, I didn't have the honor of meeting Shalom Rosenfeld, but I think I did probably what he would have started doing. I started reporting the story, and I started thinking a lot about my craft, which was about to descend into a financial calamity that's still playing out right now. By the time I moved back to Chicago a few months later, my agent and I were in the thick of a book proposal, and it was a great timing because my book proposal came out just as the Tribune Company collapsed into bankruptcy. So there was a lot of interest in the book at this point, and I sold it. I called it Crash of the Titans, and it was this epic story about these two great newspaper institutions that tried to come together and achieve all these efficiencies and how they collapsed. And the publisher... there's a lot of interest, but the publisher that I really liked was a guy named Peter Osnos at Public Affairs in New York. And Peter is co-founded the Chicago News Cooperative, which is this innovative venture that I think speaks worlds about what news organizations of the future would look like. Peter and I had quite a bit in common. Although he lived in New York, he and his family had a house on the other side of Lake Michigan right across from Chicago. So he had a lot of friends in Chicago. His son, I had hired when I was managing editor of the Tribune, Evan Osnos, who's now a writer for the New Yorker magazine. But the main thing we had in common was our alarm at what had happened, what was going on in Chicago journalism, where the Chicago Tribune and the Chicago Sun-Times were slashing staff, cutting the news holes, and as they struggled through bankruptcy court, and it was terrible what was happening in these great papers. So just after I signed the contract, I got a great opportunity to head off to Harvard University at the Shorenstein Center for the Press, Politics, and Public Policy, where I had a fellowship, and I was going to spend some of my time a semester writing a book. But one of the things that happened at Harvard is I had something that I didn't get as an editor of a newspaper. I had time to think.
You were too busy all the time trying to put out fires, and here you could just sit back and think. And I also began talking a lot to some journalists, mid-career journalists that were there on a fellowship called the Nieman Foundation Fellowship. And they were all people that were, you know, they'd been pretty well on in their career and were going to go be a fellowship, have this time to think and study, look at the philosophy, think art, all the kinds of things that journalists sometimes don't get time to do, but they should. And it was quite alarming because when I met them, they all stood up to introduce themselves. And they would say, well, I'm from the Sacramento Bee, I'm from this other paper. And every one of them said the biggest problem they worried about was would they have a paper to go back to once their fellowship was over. Indeed, one of the journalists there worked for the Seattle Post-Intelliger and the paper closed while she was on the fellowship. She didn't have a job when she got through. And it was wrenching to just see some of these journalists at the peak of their career suffering through such devastating cuts. Then one day after a class I gave to the staff of the Harvard Crimson, the student newspaper, I took the editor out to lunch afterwards, a young kid, and he said to me, I want to be you. I want to do just what you did. I said, you want to be me? Are you crazy? I just got fired. Most of the people I know and all of my friends are out of work. They can't get jobs. And you want to be me? And he said, you know, I do. I want to be a journalist. He said, I want to be a journalist because journalists do good in the world, and they fight for the right things. And I saw myself in that kid many years earlier, and I realized how good journalism had been to me. I was a kid from nowhere, and I got to run two great newspapers, including the largest single metropolitan daily newspaper in America. So in May, my fellowship was just about to end, and I was thinking of, I had about a third of this book done. And Peter Osnos called. I thought he had a question on my progress. And he said, you know, he had something else in mind. He said if a group of friends of his in Chicago were concerned about what was happening, and they wanted to start an online newspaper in Chicago, and would I give them some help? I must confess, I didn't jump at the opportunity. Like in the early days of Mariv, there was little money. Mariv at least had a plan. We didn't. We had no staff, unlike Rosenfeld and the Yediot rebels that founded Mariv. But just, you know, publishers can be real imbeciles at times, and just as the penny-pinching ways of the Yediot publisher angered the young men of Mariv, something happened that both angered and sealed my fate. I went back to Chicago one weekend for a visit, and I picked up a copy of the Chicago Tribune, a newspaper that had won 6 Pulitzer Prizes under my tenure and had literally reformed the way people viewed the death penalty, not only in Chicago, not only in the United States, but around the world through some crusading and great journalism. And what did they have for his crusading journalism on the front page of the New Chicago Tribune? Across the top third of the page, their idea of seasoned, of crusading journalism, how to find the best cheeseburger in Chicago. That did it. I decided that I actually owed my profession something back, and it was time to help pay back. I called Peter, and I told him I would serve as a catalyst to help him form this organization in Chicago. I said I would work for up to a year without pay while I was writing my book, too, and I would get someone to run the organization, but that I did not want to run another newsroom, famous last words. And I also reminded Peter that I owed him a book. And he uttered the words that journalists love and dread, don't worry about the deadline. When Roosevelt and his colleagues started Mariv, they had one advantage over us. They knew exactly what they wanted to do. We didn't. We knew the status quo was bad, but no one had a specific idea of what an online newspaper would be. I had returned to Harvard, and one night I went to bed trying to figure, well, what are we going to do? I mean, I've agreed to do this now. Now what are we going to do? What's this thing going to be? And I went to bed thinking about this, and 3 o'clock in the morning, I will never know why this happened, I woke up and I thought we should start a news cooperative in Chicago. And I don't know where I got this idea. When I was a young kid reporter and covering the agricultural co-ops for the Des Moines Register, perhaps that's where it came from. But I got out of bed and I started researching the subject. And I went into my office that morning and I wrote a long memo laying out the idea of a news cooperative.
by organizing as a nonprofit. I really believe that, you know, that American journalism and American newspapers got into trouble because they adopted the ethos of the entertainment industry in a relentless pursuit of profit that subordinated the interest of their readers to investors. And I thought by organizing as a nonprofit cooperative, we could remove profit from the equation and ask readers to pay a small membership fee to finance serious public service journalism, the kind that is crucial to a functioning democracy, also the kind that the major dailies in Chicago were just walking away from. And if we generated surplus revenues, we would plow it back into the journalism and not to some investor's pocket. I sent my memo to Peter, he liked the idea, and about a month later, a nonprofit journalism cooperative called the Chicago News Cooperative was born. It was conceived as a venture to blend the best of the old and the new, and we dedicated our ventures to the same mission as Shalom Rosenfeld, quality public service journalism, the kind of reporting that that held people accountable and held institutions accountable for their actions. At first, we were a news organization on paper only, with a proposal to hire a handful of reporters and editors to focus on the public service journalism. To become a nonprofit, we had to win approval of the government. The Internal Revenue Service would have to approve our application. And although we had no money, we had luck. Included Peter's group of Chicago friends worried about the future of journalism was Mike Koldyke, who is a Chicago venture capitalist who brought a wealth of experience to startup businesses, and a Newton Minow, a former chairman of the Federal Communications Commission. Both were on the board of WTTW, which is a public television station in Chicago that is a nonprofit approved by the government. So they lined up an opportunity for Peter and I to go talk to the CEO of WTTW. And he immediately saw an opportunity to enhance the channel's journalism. If we provided him with the kind of content that he wanted, he agreed to create a partnership and structured us legally as a nonprofit, a status that triggered tax benefits that made a quick start possible and eased our fundraising challenges. By becoming a partner with WTTW, we didn't need government approval. We were a nonprofit the day we signed the partnership agreement. Next came a chance encounter with the New York Times. The Times bureau chief in Chicago heard about what we were doing and sent an email to one of her superiors in New York and asked me, would you talk to him? And I said, sure. I figured I'd hear from him about 6 months from them. Literally 5 months, 5 minutes after I called, I got a call from Jim Schachter, the editor of the digital initiatives at the New York Times. And again, timing is everything. The Times was worried that Rupert Murdoch was about to enter the Chicago market and produce a Chicago edition in the Wall Street Journal. So they were very interested in finding a local partner. And Jim and I talked for a while and told him our plans. As it happened, I was going to be in New York that next week, and I found myself with Bill Keller, the editor of the Times, and I told him about our ventures. I left. I figured, okay, we'll hear it, we won't. I had planned to spend a month in California in reporting on my book, and no sooner had I landed there, I got a call from Jim Schachter, and he said that he had some news for us. At this point, we had not raised a nickel. Jim presented us with a challenge. If by Labor Day, you can come up with a satisfactory financial and journalism plan to produce 2 pages of Chicago news twice a week in the New York Times, the Times would help us get our proposal off the ground with a financial contribution. Well, that took care of my idea in August in California. Like Rosenfeld, I intensely believe that the problems confronting the news media can and should be solved by journalists, both the seasoned, crusty newspaper hands like Peter and myself, and the younger industry firebrands equipped with some of the most incredible digital storytelling techniques I've ever seen. So Peter and I told the Times that we could produce quality local news for its Midwest edition, beat Murdoch to the punch, and create our own website if they would agree to pay us for our work. So they agreed to make a contribution, and we basically had our first customer. We didn't have any staff, but we had a customer. Overall, I figured we would need about $3 million a year to hire 30 or more journalists to create news for the Times and a website. The amount that the Times agreed to pay us was far south of that. So I went to the local foundation, the MacArthur Foundation in Chicago, and I asked them for $1 million. They said that was impossible.
And I said, you know, if you want money like that, you know, and you want it in the timetable you want it in, you need to do an expedited grant, and we can only give you $500,000. I said, okay, give me $500,000. To my utter amazement, and literally in less than 3 weeks, they approved a grant for $500,000. And we used that money to hire a group of journalists, some from the print world and others schooled in a new fascinating world of the Internet. And even though we were far short of the $3 million a year to be operational, I figured if we didn't need that much to get it up and running. And once we were up and running, we could prove that we could deliver on our promises and start building an organization that would get its revenue from four sources. And one of the problems and one of the things with the LA Times that I had, I kept telling them, you have a revenue problem, and you keep treating it like a cost problem. And the more you treat it like a cost problem, the worse your revenue problem. You need to figure out the revenue side. Our organization would create revenue from four sources. Journalistic services are providing high-quality content to people like the New York Times. And we also have created something called news products, which are databases and the kind of public information that's very difficult for the public to get on its own, but we can make it easier and more accessible. Sponsorship revenue from foundations like the MacArthur's. Some ad revenue from a Chicago News Cooperative website, but we really minimize the amount of advertising revenue. And number four, and the most important source, membership revenue from the $2 a week we would ask readers to pay to join the co-op. The big question in America is, can you convince readers to pay for news in an era when much of it is free? But I'm not asking members to pay for content. I'm asking them to join the co-op, one of the benefits of which is quality journalism for less than it costs them to buy a cup of Starbucks coffee. For $2 a week, members would get various benefits similar to the conventional menu of discounts and gifts you see at public television and radio stations in America. But an added key benefit that is unique to our model is the opportunity to join social networking sites or news interest networks built around an interest in a specific subject, a specific kind of news that we would facilitate and organize. If you're interested in education, for example, we will organize and facilitate a news interest network for education composed of like-minded individuals in the community who are interested and share an interest in education, want to know more about it, and want to have an impact on how that news would be covered. We envision creating numerous news interest networks around reader interest in foreign policy, science, technology, culture, the arts, even one for Chicago expats. Journalists could interact with the members of the community who would help us inform our news coverage. And they would become sources, contributors, help us with projects such as developing profiles of all Chicago schools. And all of this would be accessed by a website in which a reader could get exclusive reports on education in the city of Chicago and marry the interest of the reporter and the reader. When drafting the financial plan, we computed if we could get 30 to 40,000 members, or less than one-half of 1% of the population of the metropolitan Chicago, at $2 a week, we would have enough revenue to support 30 to 40 journalists in our organization and be self-sustaining within 5 years without any further philanthropy, and even if we didn't get a dime in advertising. Now, getting 30 to 40,000 members is not easy, but it's almost everybody I've talked to says it's not impossible either. So we started producing content for our first customer last November, and we've been at it ever since. Every Friday and Sunday, readers of the New York Times Midwest edition in Chicago get two pages of Chicago news produced by the Chicago News Cooperative. It's branded by us. The news is originated by us. It is not originated by someone in New York. It's in Chicago. I read about the tension that surrounded the first edition of Mareeb as Rosenfeld and his colleagues awaited reaction to their newspaper. And our first pages had some tension, too, but for a different reason. Mayor Daley had privatized the parking meter system in Chicago. And he basically said, sold the parking meter system to a private company. And private company immediately increased the parking rates and enraged everybody in the city. And there were prompting charges that the secretive private company, which had been financed by Morgan Stanley, was gouging drivers in the city. However, since the company was privately owned, there was no public report on their finances. But a Chicago News Cooperative reporter had obtained copies of the company's financial statements, showed that they were pulling down profit margins of 65% in the first year. And I decided we would lead our Chicago pages with that story. We called the company to get its reaction, and they were angry. They accused us of stealing the records. And then late in the night before our first edition, they sent us a letter threatening with us a lawsuit.
Now, our venture represents the first time in the New York Times history that has turned over its pages to an outside party to produce news for it. And it's the first story produced by a journalist with which the Times had never worked, produces a threat of a lawsuit. To make matters worse, a big Chicago law firm said it would donate legal representation to us to help us get started. But they also had another big client, the parking meter company. So I ended up, the first day, I didn't have a lawyer. And after many tense hours, I just called the Times. I said, look, I ran the Chicago Tribune. I ran the Los Angeles Times. I put this story in the paper in a heartbeat. They agreed. We put the story in the paper, and we went to press. On November 20, 2009, just 3 weeks after we finalized our deal with the New York Times and just 6 months after my 3 a.m. memo, we published the first pages of the Chicago News and the New York Times, and we've been at it ever since. Just as Mariv was an immediate success, the Times circulation in the Chicago edition is up by 700 subscribers. That may not seem like much, but when you look at what everybody else is happening to everybody else, the Chicago Tribune, where I worked for many years, they've lost 30% of their readers in the last year. That is more readers they've lost in the entire time that I worked there. They did it in 1 year. The ad revenue for the New York Times is up, too. It's going up. It's beyond the projections that we started with. When the Times did focus groups recently, Chicago readers said it's great that a newspaper was giving them something instead of always taking something away. We felt the association with the Times would give us credibility. In fact, readers told the Times that the use of local journalists gave the New York Times credibility. The Times cost $2 a day in Chicago and $6 on Sunday. Several readers said the high cost made them think about dropping the paper, but they decided to continue when the paper started producing content by local journalists in Chicago. Production of the news is a significant, for the Times, is a significant part of what we do, but it's only the small part of our plans. Despite our initial success, we remain a startup and trying to get to that next stage, which is starting a news website so that we can test our news interest network. So if you know of anyone who has a lot of spare shekels, you can send them my way, because money's still our challenge. And we have started a small website. It's just a kind of a landing page. And it's nothing near the fully developed one. We need to test and refine our ideas. We have a full-time staff of 7, complemented by a dozen or so freelancers, and everyone at the place, including the editor, is a reporter. We just recruited a strong local businessman to run, to be our chairman of our board, and I just hired a managing editor, and we just started a news blog called Dateline Chicago. I helped us start this co-op because, like Shalom Rosenfeld and his colleagues that started Mariv, I believe that journalists should be the ones to solve the problems of journalism. And there's no doubt that we still have problems. Some people doubt that. They say to me, what's the problem? I see newspapers on the streets every day. I still see investigative reports on television. But those are a mirage. The investigative stories in Chicago media are episodic, are gotcha stories designed to produce ad stacks rather than news. What is not so evident is the systematic dismantling of the coverage of city halls, courthouses, state legislatures, and political capitals across America, the system we relied upon for years to create a check on public and private power. I call that coverage the infrastructure of the news, and it is crumbling under the pressure of unrealistic financial pressures that are just as destructive as those wrecking highways and bridges suffering years of neglect. When I was managing editor of the Tribune, we had a team of 9 reporters that covered education. Today, the paper has 2, going towards 1. We had 4 reporters covering city and county government, systems with thousands of employees and billions of dollars in budget. Today, the Tribune has 1 reporter covering both the city and the county. Nowhere has the damage been greater than in the state houses, where we've seen staffing declines of 30% to 40%. I became a journalist because I wanted to see the world and because I passionately believe that a free press is a peerless check on power. I succeeded in particularly seeing the world, but in my travels, I also saw what the world can be without good journalism. The media muzzled in the Balkans, the journalists jailed in Iran, the iron fist of censorship that crushes honest journalism in the vast swaths of the Middle East and Africa. And I've also seen the good that journalism can do. 17 wrongly convicted men freed from death row in Illinois because of dogged reporting from Chicago Tribune reporters who documented that a black man without the resources was much more likely to be sentenced to death than his white counterpart.
I saw the scandalous treatment of poor people without the means and the microphones to talk about their treatment at a county hospital in Watts until some reporters from the Los Angeles Times happened by. Nowhere is such experience felt and known more keenly than a room such as this, full of journalists, those gathered to honor one of the best in the craft. We also know what happens when the soldiers of tyranny start their dirty work. They always silence the press first. It happens every time, the world over, time and again. For my part, I've refused to let apathy and indifference be the soldiers of silence in America. Journalists the world over must rise to the challenge we face. We must build a new model for news for everyone. If our journalism is principled, our cause just, our means moral, and our motives pure, then a journalism that's sustainable and sound is simply a matter of the right moment. We must succeed. We must not falter. The stakes are too high. Real journalism is needed now more than ever. So now I have come to this timely and fitful point where my story should end. But my story really doesn't have an end. Hopefully, the Chicago News Cooperative is merely a beginning. Just as Shalom Rosenfeld, sadly, is no longer with us, the journalism he stood for and the values he embraced live on in this ceremony and the institutions he created to sustain his honorable and incredible legacy. For Shalom Rosenfeld, the story goes on. My best hope is that I and the Chicago News Cooperative can follow in his footsteps. Thank you. Thank you for the inspiring lecture, and I think we see a lot of courage here today. And we're going to move to a ceremony which will honor another courageous journalist here in Israel. And for this, I'm going to invite Professor Anan Rein, and I'm going to switch to Hebrew. פרופסור ענן ריין, אני מתכבדת להזמין את פרופסור ענן ריין, שהוא יושב ראש הוועדת הפרס על שם שלום רוזנפלד. פרופסור ענן ריין הוא פרופסור באוניברסיטה, מנהל מייסד של המרכז ללימודים בינלאומיים ואזוריים על שם דניאל אברהם, החל משנת 2004. אני אקצר רק להזכיר שהוא התחיל את דרכו גם כן בקריירה עיתונאית בשירותו הצבאי, והיה עורך חדשות החוץ בגלי צהל. לאחר שחרורו נמנה מייסדי היומון חדשות, וכתב מעל 20 ספרים, מעל 50 מאמרים, והיום אני אתכבד להזמין אותו כיושב ראש הוועדה. תודה נורית, משפחת רוזנפלד, אורחים יקרים. כיושב ראש ועדת הפרס, אני שמח להציג בפניכם את נימוקי החברים בוועדה בעת שקיבלו את ההחלטה להעניק את הפרס למצוינות ומקצוענות בעיתונות הישראלית על שם העיתונאי שלום רוזנפלד לעיתונאי אמנון אברמוביץ'. אבל בטרם אעשה זאת, יש לי שתי חובות נעימות. אחת, ברצוני להודות לכל חברי הוועדה, דוקטור יהודית אורבך, שעומדת בראש היחידה לעיתונות ותקשורת באוניברסיטת בר אילן, פרופסור יחיאל לימור ממכללת שנקר ואוניברסיטת תל אביב, דוקטור ישראל פלג מן המרכז ללימודים אקדמיים, והעיתונאי והעורך חנוך מרמרי. וכמובן תודה מיוחדת לאנשי מכון חיים הרצוג לתקשורת, חברה ופוליטיקה של אוניברסיטת תל אביב, דוקטור נורית גוטמן שעומדת בראש המכון, וסיגל תלמור שמרכזת את הפרויקטים של המכון. והחובה השנייה שלי, עדיין בטרם מציג את הנימוקים לקבלת הפרס, היא לקרוא באוזניכם את דברי הברכה של שר הרווחה יצחק הרצוג, שאמור היה להיות כאן איתנו ונמנע ממנו להשתתף בטקס הזה בגלל מחויבויות אחרות, ולכן אני קורא מן המכתב שהוא שיגר אליכם. אני שמח וגאה לברך את באי הטקס להענקת פרס מצוינות ומקצוענות בעיתונות הישראלית על שם העיתונאי שלום רוזנפלד לשנת 2010, המוענק השנה לעיתונאי, הפרשן והפובליציסט אמנון אברמוביץ'.
זכייתו של אמנון אברמוביץ' בפרס חשוב זה היא בבחינת עדות להישגיו הבולטים ולחותם המרשים שהצליח להטביע על סדר היום בישראל. אלו מקנים לו בזכות ולא בחסד הוקרה והערכה רבה בקרב רבים מאזרחי ישראל. לצערי, כותב השר, נבצר ממני לקחת חלק בטקס הענקת הפרס, אך אני מבקש להביע בהזדמנות זאת את הערכתי הרבה לעשייתו החשובה, האיכותית והמקצועית של אמנון במהלך 35 שנות עבודתו העיתונאית. אין לי ספק כי שלום רוזנפלד, זיכרונו לברכה, מבחירי העיתונאים ואחת מהדמויות המשפיעות על עולם התקשורת בישראל, שהיה מכר וידיד אישי של בני משפחתי, היה גאה להעניק לאמנון פרס יוקרתי זה הקרוי על שמו. שכן אמנון בדרכו הייחודית מגלם עיתונאות במיטבה, המהווה בעיניי כלי חיוני בדמוקרטיה הישראלית השואפת לכנונה של חברה מתוקנת, צודקת ושוויונית. אמנון היקר, כותב השר אליך, אמנון, כישוריך הייחודיים הם הבסיס למיצובך כאיש תקשורת בולט בישראל, אשר אינו נמנע מחשיפות סנסציוניות. לזכותך ניתן לזקוף את העובדה שבמשך שנים ובסיטואציות שונות ניצבת כפרשן שאינו מסתיר את דעותיו הפוליטיות ואת משנתו האידיאולוגית. הצלחת ואתה עדיין מצליח לספק את הסקרנות האינטלקטואלית, אתה יוצר כותרות ענק דרמטיות ואינך חוסך את שבטך אשר לעתים יכול להיות כואב מאוד. עם השנים הפכת לעיתונאי מוביל, מאלו אשר יכולת ההשפעה שלהם אינה פחותה, אם יורשה לי לומר, משל הפוליטיקאים. על כל אלו ועוד אתה ראוי לכל שבח. בשמי ובשם משפחת מכון הרצוג לתקשורת, חברה ופוליטיקה, הקרוי על שמו של אבי חיים הרצוג זיכרונו לברכה, הפועל על פי דרכו, רוחו ואישיותו, אני מצטרף לכל מברכיך ומאחל לך המשך עשייה איכותית. אני בטוח כי כישוריך, שאין עליהם חולק, יובילו אותך להישגים נוספים. עד כאן מכתב הברכה של השר הרצוג. כמו בשנה שעברה, גם השנה התחבטו חברי הוועדה בין מועמדים שונים הראויים לקבל את הפרס, אבל השם הראשון שלגביו הייתה הסכמה של כל חברי הוועדה היה שמו של אמנון אברמוביץ', משום שלדעת חברי הוועדה כולם הוא מייצג הן בביוגרפיה שלו והן בדרכו העיתונאית המרשימה רבים מן הערכים העומדים מאחורי הפרס הזה. אברמוביץ' משלב בעבודתו את ההשכלה הרחבה, הידע, חקר האמת, השפה הבהירה, ההגינות בכתיבה, כל מה ששלום רוזנפלד העריך והאמין שעיתונאי צריך להיות. יושרה ואומץ אלה שני הערכים המובהקים שאמנון אברמוביץ' ניחן בהם. יושרה מופתית שבשלה בין השאר עזב את עיתון הבית שבו נהנה ממעמד מוביל, כאשר התברר לו כי המול שלו חשוד בהאזנות סתר. באומץ להתחיל מחדש במדיום שהיה זר לו, הטלוויזיה, ובמיוחד כאשר זו מחפשת פרשנים בעלי מראה ייצוגי במרכאות. אמנון אברמוביץ' חשף עצמו מול המצלמות ומול הציבור, ובנה מחדש את מעמדו כפרשן יודע כל טלוויזיוני. את האומץ הזה הוכיח עוד קודם לכן, כאשר נאבק בפציעה קשה במלחמת יום כיפור, ולא עשה לעצמו שום הנחות כאשר נכנס לעולם העיתונות, בעודו נמצא בעיצומו של תהליך שיקום פרשן. מכאיב. איש המילה והשפה, איש הידע הרחב והמידע העמוק, עיתונאי בעל זיכרון ורב תובנות חדות, שמטביעות חותם אז על הזירות אותן הוא מחסה. רשימת הישגיו העיתונאים והפרשיות אותן חשף ב-35 שנות עבודתו ממחישה זאת היטב. כתבנו בנימוקים שלנו את הדברים הבאים בין השאר. בקרב העיתונאים בישראל ישנם לא מעט עיתוני ידיעה, כתבים זריזים וחרוצים שכל מעייניהם בהשגת ידיעה חדשה, טריה ובלעדית. יש גם לא מעט עיתונאי דעה, פרשנים מכובדים שמשקיפים על העולם ממרום כורסתם ומכבדים אותנו בפרשנותם המלומדת והדעתנית. ויש בין העיתונאים גם רעיונאים מקוריים המוכרים בזכות מכתמיהם וחידודיהם. אחד ויחיד הוא אמנון אברמוביץ' שמשכיל לחבר יחדיו את הידיעה החדשנית והבלעדית ואת הדעה הנחרצת והפסקנית עם האמירה המושחזת והנשכנית. החיבור החד פעמי הזה הופך כל יומן חדשות בהשתתפותו לחוויה. מעטים הם העיתונאים הקובעים את סדר היום הציבורי כפי שעושה אמנון אברמוביץ', ועל כך מצאנו אותו ראוי לפרס המכובד. ולפיכך בשם
ועדת השופטים, אני מתכבד להזמין את מר אמנון אברמוביץ' לקבל את הפרס למצוינות ומקצוענות על שם שלום רוזנפלד. איפה זה? שלום לכולכם ותודה שבאתם. אני מקבל כאן פרס למצוינות ומקצוענות בעיתונות הישראלית. אם יורשה לי באופן כן וגלוי לב לומר לכם שלטעמי נפלו כאן טעויות קלות בהגדרה. א', אני לא מצטיין ולא מצוין. ב', ספק אם עיתונות היא מקצוע. ג', אינני יודע מה וכמה נשאר מהעיתונות הישראלית. לפני כ-30 שנה התחלתי לכתוב טור במעריב. אבא שלי, זכרו לברכה, שחילק את האנושות לשניים, לפועלים ולעסקנים. עסקנים אלה שלא נתנו יום עבודה אחד בחיים. שאל אותי, מה בדיוק אתה עושה? בעל טור, אמרתי לו, כותב בעיתון. הוא אמר לי, אצלנו כתבו אחרי שעות העבודה. כשאתה בא כך מהבית, אתה לא בא לעשות כסף ובטח לא לקבל פרס. במשך כ3.5 עשורים כתבתי בכמה עיתונים, שידרתי בערוץ 1 וכעת בחברת החדשות של ערוץ 2. מעולם לא נקבתי בשכרי, שכרי תמיד ננקב על ידי מעבידיי. והאמת תמיד בתחושה פנימית של עשיית עושר ולא מעבודה. ערב בואי לחדשות ערוץ 2 ישבתי עם שלום קיטל, אז מנכ״ל חברת החדשות. ואמרתי לו לאחר עשרות שיחות, שלום, החלטתי לבוא לחדשות ערוץ 2. שלום קיטל אמר לי, נפלא, אני מאושר, שכרך יהיה כך וכך. אמרתי לו, בינינו קיטל זה לא יותר מדי? הוא פרץ בצחוק ואמר לי, שנים אני יושב רק עם סוכנים, סוכנים של טלנטים. סוף סוף אני יושב עם עיתונאי והוא שואל אותי אם זה לא יותר מדי. האמת היא שעד להופעת הערוצים המסחריים לא ידעתי טלנט מהו. אילו הייתי נשאל, הייתי משיב שטלנט הוא מישהו שיש לו שכל. טלנט הוא מישהו שיש לו ידע. לא ידעתי שטלנט הוא מישהו שיש לו סוכן. מה כן? מה המניע? מה המנוע? החרדה לעתיד המקום, החברה והמדינה, והמחשבה, האמונה, האשליה שאתה משפיע, שאתה באמת משפיע. הכרתי את שלום רוזנפלד, זכרו לברכה, ועבדנו יחד. ועבדתי יחד עם ביתו, תמי גיא, תיבדל לחיים ארוכים, תמי כעורכת, אני ככותב. גילוי מתחייב, רוזנפלד אהב את כתיבתי, אבל פחות, הרבה פחות את התוכן. אם אפשר, הוא היה אומר לי בראשית שנות ה-80, אם אפשר, תוריד את המילה כיבוש. המילה כיבוש צובטת בלב, צובטת בבטן, והיא גם מרחיקה את אלה שברצונך לשכנע. רוזנפלד נהג לצטט, ויצחק לבני הזכיר זאת, את הנוסחה לפיה ישנם בעלי מלאכה, רופאים, מהנדסים, מדענים, מרצים באוניברסיטה, שיודעים הרבה על מעט, בעוד שעיתונאים יודעים מעט על הרבה. שלום לא הכיר את העידן החדש, הוא לא ידע שקיימת אפשרות שלישית של עיתונאים שיודעים מעט על מעט.
זהו עידן הבלוגים והפוסטים והפורומים והלינקים והקהילות וטלוויזיה רב ערוצית ורדיו מרובי תחנות ומקומונים יותר ממקומות ועיתונים עם מעט מילים והרבה ניירות וחינמונים הנחזים לעיתונים ותרומות פוליטיות הנחזות לחינמונים. בתקשורת העכשווית אין בידול, אין היררכיה, אין מסננת. דומה הדבר לחדר אוכל ענק, המזון מונח על הבר, בלי אפייה, בלי בישול, בלי טיגון, בשר נע באלף, בשר נע בעין, ומסביב רעש מחריש אוזניים. נדמה לי שאם אני יכול לבחור מונולוג מייצג אחד לכל הממבו ג'מבו הזה, זה אומר אדם למכר שלו, שואל אותו כך, אומר, תגיד, רשמו עליך באינטרנט, או רשמו עליך בעיתון, או ברדיו, או בטלוויזיה, מה בדיוק רשמו עליך? אתה גנבת או גנבו ממך? בדוחק הזה, בעמולה הזאת, בין דפי עיתון מודפסים בצבעים עזים שכמעט גורמים לדלקת עיניים, לשידורי רדיו וטלוויזיה חצוצרתיים, תרועתיים, שכמעט גורמים לדלקת אוזניים, מנסה כאן מכון הרצוג לתקשורת חברה ופוליטיקה ללמד תקשורת, על כך תבורכו וכל הכבוד לכם, ולמדו עיתונאים להגיע לחומר, להבין את מה שהם שומעים, לזכור את מה שהם מבינים ולנסח היטב את מה שהם זוכרים. אז תבורכו אתם ותבורך ותודה לוועדת הפרס. תודה רבה. הטקס הסתיים ותודה רבה לכל האורחים. משפחת רוזנפלד.